אז למה משחק? למה בכלל אנחנו יושבים פה ואתם הולכים לשחק עכשיו משחק, ולמה לא אני אעמוד פה 3 שעות ואני אספר לכם סיפורים, ואני אתן לכם קצת לכתוב במחברות, ואולי אפילו לעשות איזה תרגיל ביניכם לבין עצמכם? למה משחק? אז כמה סיבות למה משחק. קודם כל, אפלטון אמר את זה, אתם יכולים לגלות על אדם הרבה יותר בשעה של משחק מאשר בשנה של שיחה. עכשיו, על מי אתם רוצים לגלות יותר? קודם כל. אז אפשר לחסוך לכם את כל הדרך הארוכה הזאת של מטפלים ומאמנים, וכבודם במקומם מונח, אבל אפשר לעשות קיצור דרך לחלק מהתהליך הזה דרך משחק. כי מה שקורה במשחק זה שבמשחק אנחנו עושים 2 דברים. אחד, אנחנו עושים מה שנקרא תהליך עוקף מיינד. אנחנו לא יכולים לזבל לעצמנו את השכל בתוך משחק. מה שאנחנו יכולים לעשות מצוין בתוך שיחה. מי היה פה אי פעם ברעיון עבודה? יופי. עכשיו, מי בתוך הרעיון עבודה ענה את התשובות שהוא חושב שרוצים לשמוע, ולא את אלה שהם באמת מה שהוא חושב? למי זה קרה? תודה על הכנות. זה נקרא לזבל לעצמך את השכל. כי הרי מתישהו יגלו מי אתה באמת. לא חבל על הזמן ועל הכסף של כולם? במשחק אי אפשר לעשות את זה. למה? כי אתה לא יכול לזייף התנהגות אם היא לא קיימת שם. לדוגמה, ואתם תראו במשחק יש הזדמנויות עסקיות. עכשיו, אם אתם אנשים שלא יודעים לזהות הזדמנויות עסקיות, אתם לא יכולים פתאום לזייף שאתם כן יודעים. כי אתם לא רואים את זה. זה לא אפשר לעבוד על עצמכם. אתם יכולים לספר למטפל שלכם או לזה שלכם כמה אתם כל הזמן רואים. אבל כשאתם צריכים לשחק את זה, אי אפשר לזייף את זה. אז אתם יכולים במהלך שעה, ואנחנו אפילו ניתן לכם יותר משעה, ניתן לכם 1.5 שעות, אז זה שווה ערך לשנה וחצי בערך של שיחות עם עצמכם. אז זו סיבה אחת. סיבה שנייה, זה נוירונים, ככה עובד המוח שלנו. ויש לנו כאן בפנים מלא כאלה, ויש המון תשדורות חשמליות כאלה שעוברות בין אחד לשני, וככה אנחנו פועלים. ברגע שמשהו קורה לנו, יש לנו תשדורות שעוברות בתוך המוח, ואנחנו יודעים מיד איך לפעול. המוח שלנו הוא מכונה מאוד מאוד יעילה. מה זה אומר שהיא מכונה מאוד מאוד יעילה? זה אומר שאת הדברים שאנחנו רגילים לעשות הרבה, הוא מייצר הקשרים מאוד מהירים וקצרים. אוקיי? אז הוא ייצור לנו חיוותים מאוד קצרים לדברים שאנחנו רגילים לעשות. איך זה נראה בחיים האמיתיים? כשהיינו כאלה קטנים ונתנו לנו פעם ראשונה מזלג ביד, אז איך זה נראה? זה נראה כזה מין וופס כזה. לקח קצת זמן עד שזה נכנס בדיוק לפה. מה קרה במוח? התחלנו לעשות את החיוותים האלה, לקצר את הדרך, עד שזה מאוד ברור לנו. אותו דבר עם נהיגה, נכון? מי היום נכנס לאוטו וחושב, רגע, על מה לוחצים קודם? אנחנו יכולים למצוא את עצמנו 15 שעה אחרי, לא הבנו בכלל איך הגענו לאן שהגענו, כי היינו עסוקים בכלל לחשוב על דברים אחרים. זה קורה לכם? כי זה כבר כל כך באוטומט שלנו. כי אנחנו יצורים אוטומטיים. עכשיו, מה שאנחנו צריכים לעשות, זה בעצם לשנות את האוטומט שלנו. אם אתם רוצים להיות אנשים שנגיד מזהים הזדמנויות, או יודעים לעבוד גם בלי כסף אלא עם כלים אחרים, או שאתם מעולים במשא ומתן, זה מיומנות, צריך להפוך את זה לאוטומט, אוטומט חדש. זה אומר שצריך לקרות אצלנו במוח תהליך של חיווט מחדש. מה שקורה במשחק, זה ככל שאנחנו עושים את זה יותר בתוך המשחק, אנחנו בעצם מתאמנים על ההתנהגות הזאת. ובלי ששמתם לב, המוח שלכם מתחיל לייצר הקשרים חדשים. וככל שתעשו את זה יותר, אתם תראו שזה הופך להיות האוטומט החדש שלכם. ואי אפשר לחבות את זה כשיוצאים מהמשחק. אם למדתם להשתמש בקלפי הפעולה שלכם בצורה ממש יעילה ואפקטיבית, אתם תצאו לחיים האמיתיים שלכם, זה לא נחבא פתאום, זהו, זה כבר שלכם. עכשיו, למה? בגלל האלמנט השלישי, בלקוח של משחק. מה שמדליק בקטע הזה, זה שלמוח שלכם, זה לא משנה אם מה שאתם עושים כרגע הוא בכאילו או בבאמת. זה לא משנה לו אם ההזדמנות שאתם מזהים כרגע היא אמיתית, כתובה בעיתון או כתובה קלף על הלוח. זה לא משנה לו. אתן לכם דוגמה. זוכרים שהיינו קטנים, היו לוחות כאלה בבית ספר, נכון? ואז המורה הייתה כותבת על הלוח. עכשיו, אם במקרה היא הייתה מפספסת את הגיר והציפורן שלה הייתה על הלוח, זוכרים מה היה קורה? יופי. למי עכשיו הייתה צמרמורת? יופי. עכשיו, ברור לכם שאין פה לא לוח, לא ציפורן, לא גיר, שום דבר. הגוף שלכם הגיב תגובה פיזיולוגית אמיתית לתמונה שרק המוח שלכם ראה כרגע. זה הכוח, כי זה לא משנה לו אם זה אמיתי או זו תמונה שהוא רואה פה.
זה הכוח, זה הכוח שיש למשחק. זה לא משנה אם התמונה שהמוח שלכם כרגע רואה היא תמונה בתוך משחק או בחיים שלכם. הוא את התהליך שלו עושה. אנחנו לוקחים את התכונה הזאת וממנפים אותה לטובתנו, כדי לאפשר לכם באמצעות משחק לעשות דברים שבחיים לא תעיזו, ייקח לכם הרבה יותר זמן, לא יהיה לכם את הסביבה הנכונה לעשות. פה אפשר לעשות את זה.